אז לפני שאנחנו... היום אנחנו עושים פגישה שלנו בלי זמבורות ובלי רעש ובלי שירים, כי זה שבוע עצוב לכולנו. את שבוע בין המצרים עברנו הרי בלהילחם על הסיכוי שלנו לחיות במדינה דמוקרטית, בדמוקרטיה ליברלית, במדינה יהודית ודמוקרטית. ואת המלחמה הזאת, קרב אחד במלחמה הזאת, אנחנו הפסדנו וצעדנו עוד דרך, בדרך לדיקטטורה. ולכן היום זה יום עצוב, זה לא יום שאנחנו שרים בו שירים, אלא זה יום שאנחנו מתאבלים על מה שקורה לנו עכשיו. וזה רק סמלי שזה נופל לנו בתשעה באב, ביום שבו אנחנו מתאבלים על חורבן שני בתים קודמים. חורבן בית אצל יהודים קורה אחרי שלושה דורות. 75 שנה זה זמן שגם בעבר, זה זמן שבו נחרבנו. אני מקווה שהפעם יהיה לנו מספיק שכל ומספיק כוח בשביל בכל זאת להמשיך. בכל זאת להמשיך להתקיים כמדינה יהודית, דמוקרטית, ליברלית, ולשמר את אורח החיים שלנו. בתשעה באב מקובל בקהילות ישראל לקרוא את מגילת איכה, מגילה של קינות, וקינות על ירושלים, ואנחנו נקרא החלקים שלה עכשיו, כי אנחנו מדברים על אירוע אבל בעצם. חטא חטאה ירושלים, על כן הנידה הייתה, כל מכבדיה הזילוה, כי ראו ערוותה, גם היא נלכה ותשב אחור, דומתה בשוליה, לא זכרה אחריתה, ותרת פלאים. אין מנחם לה, על אלה אני בוכיה, איני ירדה מים. שמעו נא כל העמים וראו מכאובי, בתולותיי ובחוריי הלכו בשבי. אחר כבוד.